לקחת אותי, נהג בא לקחת את דודו VIP מהמוסך ששם מחכה לי דודי למסור לי את הרכב החדש שלי. אתם לא מבינים כמה אני מתרגש, אני כמו ילד שמתרגש לקבל את הצעצוע שהוא ביקש אותו. אבל הכי חשוב זה הטיפול. הטיפול בי על ידי המוסך של דני סמרלי, שדודי עומד בראשו, הוא מדהים. אני התחתנתי עם משפחת יונדאי מזה שנים רבות, וכל הזמן תמיד טיפלתי אצל דודי, למרות שעברתי לערים אחרות להתגורר. התחלתי עם טוסון, המשכתי עם קונה, סנטה פה, ועכשיו אני ממשיך עם ה-i30, ואני מקווה שהרכב הבא יהיה היברידי, ואני מחכה שהוא יהיה היברידי עם כוח, כי אחרת לא לוקח. אז שיהיה לנו יום מקסים, יום ללא תאונות, יום להגיע למקום אליו אתה רוצה להגיע בשלום וכמובן בהנאה.